חמד, חמד. כתבה ריקי זקן. אהבה היא באה פתאום, מוצאת על ידך מקום ומתיישבת. אומרת שלום, תודה בעד המקום, נוכל להיות שותפים מהיום. נהיה צמד חמד, נהיה אלופים, כי רק כשאוהבים, רק ככה מנצחים. היא רוצה להיות שותפה, להיות חלק במשחק שלך ולשמור על הסוד שלך. והיא תספר סודות משלה שלאף אחד אחר היא לא מגלה. נהיה צמד חמד, נהיה אלופים, כי רק שאוהבים, רק ככה מנצחים.